בצבע סגול, ירוק וצהוב. פה יש את ונוס, יש לה פה צד מחוספס בצבע ורוד, וגם יש השיער בצבע ירוק וגוונים בצבע ורוד. העור שלה בצבע ירוק, וגם יש עיניים כחולות. יש לה שיניים מלמעלה ומלמטה בצבע לבן, ויש לה גם אודם בצבע אדום. יש לה כמו ג'קט ג'ינס כזה, ויש לה שרשרת מאוד יפה בצבע ירוק, כאלה צמחים, כי צמחונית. יש לה חולצה בצבע שחור, ירוק וורוד. יש לה גם חצאית מאוד יפה בצבע שחור וקווים כאלה בצבע ירוק. יש לה גם צמחים על הידיים בצבע ירוק. יש לה גם מכנס מאוד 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 יפה בצבע שחור, ירוק וורוד. יש לה גם צמחים על הרגליים, ויש לה גם נעליים עם שרוכים בצבע ירוק, ומצויר על זה שיניים בצבע ירוק. הנעליים עצמם בצבע ורוד. יש לה מסרק בצבע שחור, חיה מאוד חמודה, זה צמח טורף, בצבע ירוק, וגם יש לה שיניים מאוד הרבה כאלה בצבע לבן, וגם יש לה אגרטל בצבע כתום. יש לה גם תיק בצבע ורוד, ירוק וגם צבע שמנת. יש לה גם יומן, ושם היומן הזה מאוד מגניב, כי פה יש את התמונה שלה, ובסוף יש לה את התמונה של הבעל חיים שלה. זה כל האוסף המונסטר היי שלי. תשימו לייק, ואני מקווה שאהבתם מאוד את הסרטון. ואתם יכולים לכתוב תגובות על הסרטון. מונסטר היי שולט!